שלום לצופי ברקת TV. היום אני מראיינת את המרצה צורית אליסיאן שמלמדת אותנו מיקרוביולוגיה. שלום צורית. שלום נועה. תמיד ידעת שתרצי ללמוד מיקרוביולוגיה? אף פעם לא ידעתי. אני עד סוף התיכון שלי לא נחשפתי אף פעם למדע. לא בבית ספר, לא במסגרת מחוץ לבית ספר. אבל תמיד רציתי את זה, תמיד חיפשתי ותמיד קיוויתי עכשיו עברתי לבית ספר אחר, אז אולי שם אני אלמד. וזה לא היה, והרגשתי שאני רודפת אחרי זה. וברגע שגמרתי תיכון וחשבתי מה ללמוד, היה לי ברור שלשם אני אלך. אני אלך ללמוד מדע, אני אכיר את התחום, ואם אני אתגלגל לתוכו ואצליח בו, אז מה טוב. וככה הגעתי. עבדת לפני בעבודה אחרת? עבדתי, כן, בעבודות אחרות. את מתכוונת לפני פה או לפני המדע? לפני המדע עבדתי בכל מיני עבודות מזדמנות כדי להצליח לממן את הלימודים. עבדתי בחנות נעליים, בחנות בגדים, עבדתי בבנק. אבל כל אלה מבחינתי היו משהו זמני. אני רציתי משהו אמיתי ומשהו שעושה לי טוב. זאת הייתה הדרך שלי לממן את הלימודים, וככה הגעתי ללמוד ביולוגיה. איזה תא את הכי חוקרת במעבדה? אנחנו עובדים על תאים אנושיים. אנחנו חיידקים באופן כללי, יש המון, יש פשוט מחלקות לכל חיידק, ויש צוות שמתמחה בכל תחום מסוים. החיידקים שהתרכזתי בהם בעיקר זה שיגלה, סלמונלה וליסטריה. קרה לך מקרה מצחיק בעקבות שאת עובדת במיקרוביולוגיה? מצחיק לא, לחיידקים אין חוש הומור. אבל יש דברים מעניינים. יש דברים מעניינים, משעשעים, לפעמים לגלות שמישהו במשפחה שלה חולה לפני שבכלל הוא סיפר על זה למישהו. סתם לגלות שם של בן דוד או סבא או מישהו ששלח בדיקות בלי שידעתי, אבל אז אני מגלה ואני זאת שבודקת אותו, אז זה נחמד למסור לו דש מהמעבדה ומהחיידקים שלו. איך זה לעבוד כעובדת בחירה במעבדה? תענוג. כיף לי מאוד מאוד מאוד. כיף לי לקום בבוקר לעבודה, אני יוצאת חזרה הביתה עם חיוך. האווירה מאוד טובה, גם העבודה עצמה אני אוהבת, גם את האנשים שעובדים איתי, וזה כיף, אני חושבת שזה מה שחשוב. בעבודה אתה צריך ליהנות ולאהוב את מה שאתה עושה, והעבודה שלך, התפוקה שלך הרבה יותר טובה כשאתה נמצא במקום שטוב לך, במקום שמתאים לך. את אוהבת ללמד גם ילדים? מאוד. הוראה זה משהו שתמיד תמיד תמיד קרץ לי. מגיל ממש ממש צעיר, מבחינת, כאילו מרגע שעליתי לכיתה א' וראיתי מורה בפעם הראשונה, נדלקתי וכל הזמן הייתי מחכה את איך שהיא מלמדת, וכשהייתי לומדת למבחן זה תמיד היה לעמוד מול כיסאות ושולחנות ולחכות את המורה שלי. זה היה החלום שלי תמיד, ואני שמחה שהגשימו לי אותו בסוף. אם לא היית עובדת במיקרוביולוגיה, מה היית עושה? אם לא הייתי בתחום המדע, אני חושבת שהתחום האומנותי מאוד מאוד קורץ לי, על כל האפשרויות שיש בו. אם זה כרגע אני מעצבת אירועים בבלונים כזה מהצד, משהו כזה נחמד לנשמה, אז אם להרחיב את זה, זה היה מצוין. כל תחום אומנותי אחר שיש, הייתי שמחה להרחיב יותר ולהתעסק בו. תודה רבה.